אסאל שבו לא ישכח לעולם את מה שהתרחש באותו יום קיץ 2002 בשעה 9 בערב, בזמן שהוא יושב עם משפחתו בסלון ביתו ביישוב איתמר. נכנס מחבל חמוש, רוצח את אמו ואת שלושת אחיו, וממשיך להתבצר בבית המשפחה דקות ארוכות עד שהוא מנוטרל. 20 שנה אחרי כן, אסאל שאיבד את רגלו בפיגוע הבלתי נתפס הזה, הוא שחיין וגם כדורסלן עטור הישגים שייצג אותנו באולימפיאדה וגם הספיק לחכב מעבר לים. השבוע הוא פגש את אסף אופיר וסיפר לו איך עכשיו, אחרי שהשתקם, הוא עוזר לשנות חיים של אחרים. במידה רבה, עם השנים אתה הפכת להיות אחד מסלני הסכסוך. מה, עם הפלסטינאים כאילו? בסוף אני מוצא אותך בפתח תקווה, עם כלב. בוא אליי. אתה יודע, אני מנסה להתקדם בחיים ולא להישאר באותה נקודה. אין ספק שאסאל שבו היה מוותר גם על הרגל השנייה בשביל מכונת זמן. אילו רק יכול לחזור לאחור, אולי היה מזהיר מישהו, אולי פשוט נועל את הדלת. אני שם לב שאתה כבר לא חובש כיפה. היה איזושהי משבר אמונה? אחד משבר. היה משבר בכל אספקט שתסתכל עליו, כאילו אמונה וחיים וזוגיות ומשפחה והכל. ובכל מה שאתה עושה היום אתה סוחב את האירוע הוא? כל הזמן. אני סוחב קביים, אני סוחב את האירוע, כאילו אין פה, זה תמיד יהיה על הכתפיים. אני תמיד אהיה הילד הזה ששרד את התופת. אבל השאלה היא באיזה דרך, מבין? זה היה יום חמישי, בסביבות 10 בלילה. אתה יודע, אני הייתי על הרצפה, אחי אבישי הקטן היה על הפוף לידי, שני אחים שלי הגדולים היו על המיטה מאחוריי, ואנחנו רואים טלוויזיה, ארבעתנו. כאילו לא שמענו את המחבל שהוא נכנס לבית. ופתאום הוא נעמד לך בכניסה לחדר ומתחיל לרסס. הוא היה בן 9 כשמחבל מהחזית העממית לשחרור פלסטין פרץ לבית המשפחה שבאיתמר ועשה את אחד הפיגועים המחרידים שידע מדינת ישראל. אני זוכר את הפנים שלו, וזה כאילו, ראיתי את הפרצוף שלו ממש לחצי שנייה, אבל זה כל כך נחקק לי במוח. אתה יודע, שני פסים בעלי חיים, שני פסים שחורים, טלטלים, מכנס צבאי, חולצה שחורה. כמה כדורים נורו בתוך הבית, לא טועה. תראה, המחבל נכנס עם 12 מחסניות, ועד סוף הפיגוע השתמש ב-10 מתוכן. זה כמעט 300 כדורים. נכון. נכון. אז הוא ירה כאילו פעם לכיוון הזה, ופעם לכיוון הזה, ופעם למעלה. והחליף מחסנית וריסס, והחליף מחסנית וריסס, ככה כל הערב. ואחרי הערב זה היה רגע של דממה. השקט הזה זה היה שקט שנורא קשה להסביר וגם קשה לתאר אותו, כאילו זה היה ממש שקט, כאילו אני לבד בעולם לאיזשהו רגע, וזה שקט כזה חודר עצמות. ובדממה הזאת אני זוכר את אחי הגדול לוקח 3 נשימות עמוקות כאלה, כאילו ממש נשימות כבדות, ממש כאילו תוציא בן אדם עכשיו לא יודע, תוציא אותו מהבטן והוא פעם ראשונה נושם, כאילו כזה ממש, כאילו, בן אדם פעם ראשונה מרגיש חמצן. שלושת אחיו שהיו איתו בחדר נרצחו כבר בחדורי המחסנית הראשונה, אחריהם נרצחה גם אמו שהייתה בקומה העליונה. במשך כמעט שעתיים הוא שכב שם לבדו כשעיניו עצומות, עד שכוחות צהל ומשמר הגבול שכיתרו את הבית הצליחו לחסל את המחבל. איך אתה מסביר את זה שאתה נשארת בחיים אז? אני שכבתי על הרצפה ולא זזתי. אני זוכר שהיה רגע אחד שכאילו יד ימין שלי מקבלת בעיטה, ואני לא הגבתי, כאילו, שיחקתי אותה מת, שכבתי על הרצפה, המחבל בעט לי ביד כדי לראות אם אני חי, לא הגבתי.
לא, אבל באותו רגע גם אני זוכר שעצרתי את הנשימה שלי. כאילו ממש ניסיתי לנשום הכי שקט שאני יכול, אפילו שלא ישמע שאני חי. זה משהו שאני זוכר חד משמעית. וכן, ואמרתי עצמי, כל עוד אני במקום הזה, וכל עוד אני עדיין חי, אני פה עד שאני... עד שמשהו יקרה. ובסוף משהו קרה. הוא טס לבית החולים כשהוא מורדם ומונשם עם שלושה כדורים ברגלו הימנית ועוד 200 רסיסים בכל חלקי גופו משני רימונים שנזרקו בתוך הבית. יש לך עדיין צלקות ברסיסים האלה? יש לי את זאתי, הצלקת האהובה עליי נראה לי. יש לי צלקת גדולה פה ופה ופה. בכל הגוף. שאני תראותי בבית חולים, חשבתי בהתחלה שאני באיזשהו סיוט כזה, איזשהו חלום בלהות. וכל מה שרציתי זה לחזור ללכת לישון, כאילו, ולהתעורר כשזה נגמר. והרמתי את השמיכה. ואז אני קולט, כאילו, זה היה, שכבתי על המיטה, אז רגל אחת ישרה, אבל תחבושות על כל הגוף. כל מקום שהיה רסיס, היה תחבושת. אז כאילו הייתי כולי תחבושות. אבל פה, בצד ימין, היה כאילו חצי. איך זה לראות כזה דבר, להבין כזה דבר? זה לא היה פקטור בעיניי, זה לא היה משהו שכאילו התעמקתי בו. בטח שלפני שנייה אמרו לי שאימא שלי לא שרדה ושלושת אחים שלי לא שרדו. אז הדחקתי את זה, וכאילו גם חצי שנה ראשונה בבית חולים, אני הייתי בהדחקה, אני לא דיברתי עם רופאים ולא דיברתי עם אף אחד. אחרי שלושה חודשים במיטה נעמדתי, זה הפעם הראשונה שצריכתי לעמוד. אז התרסקתי על הרצפה, כאילו הרגל שלי בכלל לא, השרירים כבר התנוונו. ישר התרסקתי. ואז אתה מתחיל להבין עם הזמן. זה המציאות. זוכרת הפעם ראשונה שהגעת לפה? אני זוכר, בטח. זוכר פעם ראשונה שישבתי פה על כיסא גלגלים, אני זוכר פעם ראשונה שנכנסתי לבריכה, אז עד בכלל לא היה גג. כמה היית? הייתי בן 10 כבר, כאילו הייתי חצי שנה אחרי הפיגוע. וכן, הגעתי לפה, קפצתי למים, ולדעתי אפילו פה מאותה נקודה. אחרי שישה חודשים בבית החולים, בא לבקר אותו ראובן הלר ממרכז הספורט אילן רמת גן, והציע לו לנסות ולקום שוב, ולקפוץ למים. אחרי שאתה עובר כל כך הרבה, והכל הוא כאילו לא בשליטה שלך. אתה על כיסא לא בשליטה, אתה עברת שנתיים בבית חולים לא בשליטה, חזרת ללימודים ולא קיבלו אותך כי אתה נכה. אתה עולה לבית כבר עוד כל שנה והזכרה, ואנשים מבקרים אותך, ואתה פצוע, הכל לא בשליטה שלך. זה הפעם ראשונה, כאילו, אחרי חצי שנה בבית חולים, שאני עצמאי, שאני לבד, אני במים, ואני שוחה, ואני מרגיש שאני שולט. כעבור זמן לא רב, הוא הפך לספורטאי מצטיין שמייצג את ישראל בתחרויות שחייה בינלאומיות. אבל זה לא הספיק לו, ואת יהודו הוא מצא כמה שנים מאוחר יותר במגרש הכדורסל. שיחקת כדורסל גם לפני? אף פעם לא שיחקתי כדורסל. אז התחלת רק בגיל 17 בלי רגל? בגיל 17 בכלל לא ידעתי את החוקים. אני אהבתי כדורגל. וידעתי את החוקים של הכדורגל, ידעתי שאם אני בחוץ והכדור עוד באוויר, אז אני יכול להכניס אותו למגרש ולא קרה כלום. אז באתי לאימון כדורסל ועשיתי אותו דבר, יצאתי, כאילו הכדור בא לצאת, יצאתי מהמגרש, הכנסתי אותו למגרש, ואני ממשיך לשחק ועושים חוץ, ואני כזה, למה חוץ? כאילו הכדור לא יצא, לא עבר את הקו של, של המגרש. אומרים לי, הלו, פה זה לא כדורגל. די, זה חוץ. לא. לאט לאט לימדתי את החוקים ו... מה זה לאט לאט? תוך שנה היית בנבחרת ישראל. נכון. יצאתי בחוץ, אין בעיה. הדרך שעשה הילד שאיבד כמעט הכל כדי להפוך לגבר שהוא היום, בלתי נתפסת. בתור אחד השחקנים המובילים בנבחרת ישראל הוא גויס לקבוצת הכדורסל של המבורג, בליגה הטובה בעולם של כדורסל נכים. שם גם הכיר את אשתו. היום הוא מאמן צעירים עם מוגבלויות באותה מסגרת שקלטה אותו לפני כמעט 20 שנה. אחד מהם הוא איברהים. תחזיק אותו איברה, יופי, תחזיק. על האיברה, קדימה! לפני שש שנים, במהלך חופשה בכנרת, הוא ירד מהרכב כדי לפתוח את שער הכניסה לחניון של בית המלון, ומאז הוא משותק מהאגן ומטה. הייתי צריך לרדת מהאוטו כדי להזיז את השער, ואז הוא יצא מהציר,
ואני הסתובבתי בדיוק, ואז השאר כאילו מחץ, כאילו נפל לי על הגב. פתאום אתה מרגיש שהרגליים שלי נקטעו, אתה לא, כאילו לא הרגשתי את הרגליים, נשבר לי חוליה בגב ונקטעו לי כל העצבים. אף פעם בחיים שלי לא ידעתי אפילו שמי זה כיסא גלגלים, ואז בשנייה כל העולם שלי התהפך. הייתי שבור, הייתי בוכה והייתי מנסה להזיק לעצמי. כאילו הייתי אומר למה אני נחה, כאילו אני לא רוצה לחיות, והייתי דופק, כאילו הייתי מרביץ עצמי ברגליים, והייתי כאילו כל הזמן בוכה, כאילו פשוט לא רוצה לחיות. סייבו, הלך לעמדה, הלך לעמדה. שים לב, שים לב. האמת, באותו יום קפצתי ספונטנית לשיקום ילדים בתל השומר. אמרו לי, יש פה ילד שהשתתק משאר, שהוא גר ביפו, קוראים לו איברהים. אתה יודע, ואתה רואה ילד כאילו באיזשהו מקום, אם אתה הולך למחלקה שיקומית, כולם נראים אותו דבר. משבר כזה, חוסר אונים, יש לך פרצוף של חוסר אונים? זה היה הפרצוף שהיה לו, וזה היה הפרצוף שהיה לי כשאני הייתי בבית חולים. אז כאילו, אתה יודע, זה פרצוף שהיה באיזשהו מקום, ראיתי את עצמי גם. אבל מעבר לזה גם, היה לי נורא חשוב לבוא ולתת מהסיפור שלי כאילו לילד שחושב שכל העולם קרס עליו. תרתי משמע. דבר ראשון שהוא התחיל לספר לי את הסיפור שלו, כזה הייתי בשוק. מישהו ערבי פגע בו, במשפחה שלו, ולא הבנתי בכלל למה הוא בא כאילו לילד ערבי. ואף פעם כאילו לא אמרתי לו את זה שאכלתי תסביך כאילו למה באת אליי בגלל שאני ערבי או משהו כזה. ישראל יותר הציל אותי ממה שניצלתי את עצמי. ישראל פשוט היה דוחף אותי. גם כאילו שקשה לו משהו, עד עכשיו אם קשה לו משהו, אני ישר כאילו בא, רץ, מספר לישראל. קדימה! אפשר לקום, אפשר לקום. אפשר בסופו של דבר לקום. לא משנה אם אתה... גם אם הוא לא קם פיזית, הוא יכול לקום מבפנים, אתה מבין? ויכול למצוא בזוגיות, ולצאת לחול, וללמוד, ולעשות מה שהוא רוצה. וזה הנקודה, כן, כאילו, עברתי את זה. הייתי במקומות קשים, הייתי בחדר, והיו לי מחשבות אובדניות, והרגשתי הכי לבד בעולם. אבל עם שלושת אחים שלי לא שרדו. ואני היחיד ששרד. אז כאילו איך הם מסתכלים עליי, איך הם מסתכלים עליי מלמעלה ואומרים כאילו בשביל זה שרדת, בשביל זה אתה, בשביל להיות בחדר, בשביל להירכב בבית, בשביל לא לעשות שום דבר. אני בחרתי לקום. אני רוצה לקום.